טוב, אז בסרטון הזה אני אנסה להמחיש לכם את איכות מערכת השמע פה, שהיא באמת ראוי שנקדיש לה סרטון בפני עצמו, באמת מהטובות שנתקלתי בהם לאחרונה, בהתחשב בעובדה שהיא לא ממותגת, זאת אומרת לא מדובר פה בהרמן קרדון או משהו אחר שמוכר בתעשייה, מערכת שמע מקורית של יונדאי, שימו לב לאיכות הצליל. כן, אנדרואיד אוטו התנתק, אבל...